ובכל זאת, אין צלמים. כמה מוזר. ישנם ימים שלא הולך כלום, ולחיים אין משמעות. כדי שהמזל יחזור שוב, בקש לך עוד הזדמנות. ואם ניתנה לך, בלי הצלחה, עד עשר לספור תחליט. אך אם בכל זאת לא הולך, נעשה שני. זה המבחן הבא שלך, ילד. וואו, שודדי בן. פרק שלוש. המזל הוא הפכפך, וכשהוא מגיע תיקח. כדאי אותו אז לטפח ולהמשיך כל עוד זה נמשך. הצלמים עוד לא כאן? תנסה שנית, אם זה לא מיד מצליח. כן, נסה שנית, נסה שנית, חבר, כן, נסה שנית. הטיפוסים האלה קופאים מפחד. אין פלא, הדביבונים הטיפשים האלה מנסים לאכול את הראש שלהם. בדיוק כמו פרק 27, כשחיסלת את שני הגריזלים. סקודולי דיפאפ סלום סלום סקודולי, ואל תפסיק לכלל. עלינו על עקבות כנופיית שודדי בקר. אלה לא קופים. יותר גרוע, שודדי קופים. כמו פרק 34 לדעתי. שוב ענית התשובה נכונה, ממלא המקום. הצלחתי במבחן? אתה מסוגל להשתלט על זה? ועוד איך, בוא נתפוס את שודדי הקופים האלה. אבל אם ההסג הוא אפס, ואתה לא מרוצה. דרך השנית כמו גבר, וגיבור גדול תצא. אם לא תבחתר, תזכה ביותר, השאלה מתי? ואם זה לא מיד מצליח, נסה שני. כן, כן, נסה שני. כן, נסה שני. זה שני. כן, כן, נסה שני. זה שני. כן, כן, נסה שני. זה שני. היי, אולי תעבור לצד הימני של הדרך, אבו?